אורה ושמחה, אורה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה, ושמחה וששון ויקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה, ושמחה וששון ויקר. אורה ושמחה. Merci. Aura besimcha. Est-ce qu'on fait un piout marocain? Oui. Je suis obligée de... אספר תהילות אל בחודש נהדר, כי חסדו גבר עליי בחודש זה אדר. זה תחובה. אספר תהילות אל בחודש נהדר, כי חסדו גבר עליי בחודש זה אדר. מור דרור הוא צרור, מור גזרת ספיר ודר, בזכותו איש לא נעדר מעדת ישראל. זרע מעללים אחשוורוש שמו, למרום שם צפלים צר נלכד בחרמו. הוא המן מזומן לרע בראשו דמו, קיצור לי שמו בקרב ישראל. יהיר בגאוותו עבד ובן אמה, לכרוע מול הדרתו איש ימינו דימה. איך אכרע מול איש רע אדם להבל דמה, אמר אדוני שמה אלוקי ישראל. יועץ רע בתחבולות ומשל ותידה, הנה הוא שם עלילות לקנות כלי חמדה. על חילו שעל כסלו ולשונו חרב חדה, בדבר אשר זדה על בני ישראל. On va faire quelque chose que vous connaissez. L'ambiance est trop intense pour moi. Alors. L'ambiance est bonne, on n'est pas des chansons. Ça c'est bien, je pense. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת תמיד. חג פורים, חג פורים, חג גדול ליהודים, מסכות רעשנים, שירים וריקודים. הבנה רישה רש רש רש, הבנה רישה רש רש רש, הבנה רישה רש רש רש, לרעשנים. חג פורים, זה אל זה שולחים מנות, מחמדים, ממתקים, ננות. הבנה רישה רש רש רש, הבנה רישה רש רש רש, הבנה רישה רש רש רש, ברעשנים. Je peux vraiment les enchaîner telle une playlist. Hein, Vous pouvez aussi en proposer, c'est ça que je veux dire. C'est comment pour Imlanou? Je la connais? Bon, vas-y. On démarre? Encore une et on démarre.
Une chanson en espagnol ou en ladino? Ou en espagnol? En ladino? Purim, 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 lano, Pesach, Pesach, a la mano. Merci. Christy. Ok, donc ça veut dire qu'on commence maintenant alors? Oui, on va commencer. Et on a déjà commencé, mais... Bonjour mesdames et messieurs, en présentiel et en ligne. Nous allons commencer dans quelques instants la lecture de la Megillah par le groupe Lecture Sefer. C'est la lecture de la Megillah par les femmes orthodoxes. C'est un cadre orthodoxe dans lequel se fait cette lecture. Cette lecture est devenue maintenant une tradition, une chazaka même, puisqu'on l'a fait depuis plusieurs années. Une lecture en parfaite conformité avec la halakha, comme tout le monde le sait depuis qu'on fait ces lectures. Permettez-moi de commencer par quelques remerciements sincères, pas seulement d'usage, mais vraiment sincères. En tout premier lieu, je voudrais remercier les CUJ, anciennement le Centre communautaire de Paris, mais maintenant les CUJ, et son directeur, Monsieur Gad Ibgi, qui nous accorde cette salle et que dans le cadre de cette institution que nous faisons cette lecture. Je voudrais également remercier Martine Cohen et Karen Svark, les secrétaires, parce qu'elles travaillent dans la discrétion et on ne les voit pas, mais il faut reconnaître leur travail, et ainsi que tout le personnel de l'ECUJ. Je n'oublierai jamais la première personne qui nous a donné à nous, Lecture Sefer, la possibilité de faire cette lecture ici même, c'est Monsieur Rafi Marciano. J'espère qu'il est en ligne, et sinon vous lui transmettrez mon message, une reconnaissance profonde et sincère à Rafi Marciano et à Gad Ibgi. Je voudrais rappeler que l'ECUJ fait beaucoup d'activités malgré les problèmes sanitaires. Il y a beaucoup d'activités en ligne, regardez le site de l'ECUJ, et je voudrais annoncer d'ores et déjà une activité nouvelle. Il s'agit de 3 séminaires qui seront présentés sous ma direction. Le premier aura lieu le 11 mars, 3 séminaires qui porteront sur la question de l'abattage rituel, la shrita, et ce qu'il se passe aujourd'hui en Europe. Je rends hommage à Gad Ibgi qui a été emballé par l'idée de parler de cette question, et sous forme de séminaires. Ce ne sont pas des conférences, c'est des séminaires. Il y aura des grands spécialistes de sujets de différents horizons qui parleront de la question, de manière à pouvoir vous faire une idée, et le séminaire débouchera sur une 4e séance qui sera une table ronde. Donc, notez la date, 11 mars, le premier séminaire sur la shrita, ici même à l'ECUJ, et bien évidemment, il sera transmis en ligne. Voilà, ceci pour une petite introduction concernant le cadre, et j'aimerais commencer par poser la question Manishtana Purim Hazé de tous les Purim. Hein, c'est même pas Pesach, c'est également Purim qui Nishtana. Il y a 3 grandes particularités de cette célébration aujourd'hui, et je les signalerai rapidement. D'abord, les masques. Ensuite, c'est une lecture par les femmes.
en présence des hommes, j'insiste, mais il y a une mechitza. Je ne sais pas si vous le voyez sur le Zoom, mais il y a une mechitza qui sépare les hommes et les femmes dans un espace qui se veut égalitaire entre hommes et femmes, de manière qu'ils soient à distance égale de vision et d'ouïe de la Théba, c'est-à-dire de ce qui va se passer ici. La troisième particularité, c'est le Zoom et votre présence en ligne. Mais toutes ces questions ont des aspects halachiques et permettez-moi de les signaler pour qu'il n'y ait pas de malentendu ou une incompréhension de ce qui se fait ou qui va se faire aujourd'hui. D'abord, le premier point, j'ai dit masqué. Nous sommes tous masqués. J'ai ôté mon masque juste pour prendre la parole, je le remettrai après. Et tout le monde ici est masqué. Nous sommes assis en respectant les distances réglementaires. C'est ainsi, c'est triste, mais nous devons respecter ces règles et c'est pour cela que la manière dont les lectrices sont assises aujourd'hui est totalement différente des années précédentes. Normalement, les lectrices sont tous alignées ici et lisent à tour de rôle sans bouger de leur place. Étant donné les règles de distanciation, nous étions obligés de changer la disposition. J'en suis désolée, mais nous devons respecter les règles sanitaires et de toute façon, toutes les règles que le gouvernement nous dicte, que ça nous plaise ou pas, dina de malchouta dina, il faut respecter la loi du pays. Vous pouvez en faire la comparaison avec la disposition des années précédentes, puisqu'il y a des photos. D'ailleurs, le flyer que vous avez reçu le montre. Mais maintenant, la lecture Sefer continue la lecture de la Megillah, mais dans le respect des règles de distanciation. Maintenant, concernant la lecture de la Megillah par les femmes, vous savez qu'en France, il y a beaucoup de résistance quant à cette lecture, surtout en présence d'un public d'hommes et de femmes. Je répète, il n'y a pas de mixité, il y a une présence commune avec une mechitza. Je tiens à insister sur le point que la lecture de la Megillah est une des mitzvot à accomplir, un des commandements à accomplir lors de la fête de Purim, un commandement que hommes et femmes, tout homme, toute femme doivent accomplir. Ils doivent lire la Megillah. C'est ainsi que ça s'appelle, Mikra Megillah. Seulement, lire veut dire deux choses en termes halachiques en ce qui concerne la Megillah. Lire, c'est quelqu'un qui lit et l'autre qui écoute ou l'autre qui lit également. Ce problème s'est posé il y a très longtemps et il n'est pas nouveau. On le trouve déjà dans les sources anciennes et dans le texte mishnique et talmudique et de la Gemara. Et voilà ce que dit le texte premier que nous connaissons dans nos sources. Hakol kesherin likrot et Megillah chutz micheresh shote vekatan Rabbi Yehuda machshir bekatan. Tout le monde est habilité à lire la Megillah, excepté certaines catégories, mais les femmes n'y sont pas. Ne sont pas inclus dans cette exception. Le code maïmonidien dans Hilchot Megillah et Hanouka, Maïmonide, la première halakha de Maïmonide dans ce passage dit Mikra Megillah bizmana, etc. Hakol hayavim bikriata anashim benashim vegerim ve'avadim ve'shohararim. Tout le monde est habilité et a l'obligation de lire la Megillah, qu'il s'agisse d'hommes, de femmes, de convertis ou etc. et d'autres catégories. Alors, ce point est particulièrement important pour nous parce que tout le monde est habilité à lire la Megillah, ça comprend les femmes. Mais il faut reconnaître que dans l'histoire des Juifs, on n'a pas tellement laissé de la place aux femmes dans l'espace liturgique. Et c'est justement l'action de lecture Sefer, un des objectifs de lecture Sefer. Seulement, je ne me contente pas de ces deux sources, il y a une troisième qui est vraiment importante à comprendre et à entendre et à connaître, c'est toujours chez Maïmonide dans le même passage à la linéa 2,
La question est de savoir comment, lorsqu'on lit la Megillah, on peut se rendre quitte. Si je suis analphabète, et alors que j'ai l'obligation de lire la Megillah, comment dois-je faire en tant que juive et accomplir la mitzvah? Eh bien, Mikra Megillah ne veut pas dire seulement lire, ça veut dire lire ou entendre quelqu'un habilité à le lire et qui le lit correctement dans une Megillah Kshera que nous allons utiliser tout à l'heure, un rouleau synagogal. Et dans ce cas, en entendant, en se concentrant, en écoutant celui qui lit ou celle qui lit, eh bien, on se rend quitte de la mitzvah, on aura accompli la mitzvah. Alors, pourquoi cette source est importante? Parce que nous avons une règle qui dit quiconque a l'obligation d'accomplir une mitzvah peut la faire accomplir par le biais de quelqu'un d'autre et se rendre quitte de cette mitzvah. En fait, nous le faisons tout le temps sans le savoir. C'est souvent les hommes qui disent le kiddush le vendredi soir pour Shabbat, mais une femme peut faire le kiddush et rendre quitte toute la famille et même faire le kiddush à la synagogue s'il y a un bon rabbin, évidemment, et rendre quitte toute l'assemblée parce que les uns et les autres ont l'obligation de faire les kiddush, que l'un le fasse ou l'autre le fasse, ils rendent quitte son prochain. Il en va de même pour le motzi, toujours, ça on le fait tout le temps, mais on ne le sait pas. Et là, aujourd'hui, nous le faisons pour la Megillah. Les hommes et les femmes sont tenus d'accomplir la mitzvah de Megillah. Donc, que ce soit un homme qui lise ou une femme qui lise, ils peuvent se rendre quitte l'un l'autre. Cependant, dans certains milieux, c'est surtout des milieux ashkénazes, sans faire de discrimination, c'est un fait, on va dire, ah non, mais les femmes ont l'obligation d'écouter, mais n'ont pas l'obligation de lire, ce qui est complètement bizarre et n'a rien de halachique, puisque comment peut-on faire la même mitzvah de manière différenciée entre hommes et femmes? Suivez mon regard, vous pouvez deviner les raisons que je ne développerai pas ici. Le troisième point est la question du Zoom. Alors, la question du Zoom, cette année, s'ajoute à ces questions que l'on pose autour de la lecture de la Megillah tout court, pas seulement par les femmes. Donc, la question des femmes, je viens de répondre. Maintenant, je me concentre sur la question du Zoom. La question du Zoom n'est pas nouvelle. Le Zoom est nouveau, mais la question n'est pas nouvelle. Elle se pose déjà dans les sources anciennes, dans le Talmud. Je ne donnerai pas, dans le Talmud, la source, c'est la question du shofar que l'on sonne dans un bor. Je n'entre pas dans les détails, mais je voudrais que tout le monde sache qu'il y a des références pour ce que je vais dire par la suite et ce que je vais citer par la suite. La question de sonner du shofar dans des conditions inhabituelles s'oppose et on veut savoir si on est quitte dans ces conditions. Et à partir de cette idée du shofar, on a étendu la question lors de l'apparition de la radio, de la télévision et des autres supports. On s'est posé la question, est-ce qu'en écoutant le shofar, je dis bien le shofar, hein, ça a commencé par le shofar et pas par la Megillah. Est-ce qu'en écoutant le shofar à travers la radio, on est quitte de la mitzvah? Et évidemment, on a étendu ça aussi à la Megillah. Est-ce qu'en écoutant la Megillah par la radio, ou à la télévision, ou par un autre, ou par un micro, d'ailleurs même un micro dans une salle, la question s'est posée, est-ce qu'on est quitte de la mitzvah? Eh bien, la réponse est toujours non, parce que cette réponse, ceux qui répondent de cette manière considèrent que quand on parle dans un micro, ce que l'autre entend, ce n'est pas la voix du lecteur, mais une voix transformée en quelque sorte. Sauf si on parle dans un micro en présence de personnes comme vous maintenant, je parle des personnes qui sont en présentiel, qui peuvent entendre en même temps ma voix normale, naturelle, et pas seulement par le micro. Donc, la réponse a toujours été non, mais nous sommes dans une période particulière, c'est un scoop, et le judaïsme a toujours su s'adapter
Et à travers tout le long de son existence, il a su s'adapter et trouver des solutions pour des situations particulières, soit en apportant des réponses valables et applicables sur ou pour le long terme, soit trouver des solutions ponctuelles pour la situation particulière, et c'est ce qu'on appelle Sha'at Athak. Donc, entre ces deux-là, malheureusement, le judaïsme orthodoxe auquel j'appartiens n'a pas été du tout à la hauteur, parce qu'il n'a pas cherché des solutions pour le contexte actuel. Et je ne dis pas ça de la Megillah, on l'a vécu à Pessah dernier et probablement on le vivra Pessah prochain, c'est-à-dire dans un mois exactement. Donc, mais il y a eu deux tentatives louables. La première à Pessah dernier d'un groupe de rabbins en Israël qui ont trouvé des solutions pour le Zoom à Pessah. Et maintenant, pour ce Purim-là, il y a quelques voix, peu nombreuses, qui disent, dans cette situation particulière, si on ne sait pas lire dans une Megillah, si on n'a pas de Megillah, j'ai lu un rabbin dire, si vous n'avez pas de Megillah, vous n'avez qu'à l'acheter. Mais bien sûr, je gagne le SMIC, je vais acheter une Megillah qui me coûte des centaines ou des milliers d'euros, des solutions stupides. Sans compter que peut-être je ne sais pas lire, et que lire dans une Megillah, Kshera, c'est tout un travail. Là, on va les contrôler, là, les filles, tout à l'heure, comme elles lisent, les pauvres, elles ont préparé sérieusement et longuement cette lecture. Donc, cette solution qui consiste à se dire achetez-vous une Megillah et lisez est complètement inapplicable et n'est pas du tout témoigne d'une incompréhension totale de la société dans laquelle on vit. Donc, je me devais par honnêteté intellectuelle et halachique vous présenter ces deux écoles. L'école qui peut trouver des solutions pratiques, ponctuelles, et celle qui dit toujours non, non, non. La halakha ne change pas, on est comme ça, et ben, tant pis pour ceux qui ne savent pas se débrouiller. Donc, ce qui s'est passé au niveau du Zoom l'année dernière, un groupe de rabbins dont faisait partie Chaim Amselem, qu'on connaît bien en France, puisqu'il est venu souvent ici, il a parlé dans différents cadres, et le Dayan Abergel, qui était aussi le directeur des tribunaux rabbiniques en Israël. Eux, ils ont trouvé une solution par Zoom pour Pessah dernier, mais elle n'est pas valable pour ce Pessah. Je leur rends hommage, il faut leur dire bravo d'avoir eu l'intelligence, la finesse de trouver les moyens halachiques pour permettre un Zoom Pessah dernier dans les conditions que nous avons vécues, puisque nous étions dans un confinement total. Évidemment, ils se sont attirés les foudres de tous leurs collègues, mais il faut qu'ils s'attirent aussi vos félicitations. Ils en ont en tout cas les miennes et plus que cela. Mais pour cette année, je ne sais pas ce qu'ils vont trouver comme solution, puisque Pessah ne tombe pas au même jour de la semaine et ça pose d'autres problèmes halachiques et on ne peut ni adapter ce qu'ils ont dit l'année dernière pour cette année, ni faire un raccourci entre le Zoom pour Megillat Esther et Pessah. Donc, suivez ce que diront ces rabbins-là. Donc, pour ce qui est de notre lecture ici, la lecture pour tout le monde ici présent est parfaitement cachère à tous les points de vue. Pour ceux qui sont à distance, elle est cachère selon certains. Non, ce n'est pas une question de cachère. On est quitte de la mitzvah pour certaines des personnes, et d'autres considèrent qu'on n'aura pas accompli la mitzvah. Je répète,
Je parle maintenant uniquement du Zoom de Purim. Vous avez compris que le Zoom de Pessah n'est pas le Zoom de Purim et le Zoom de Pessah de l'année dernière n'est pas le Zoom de Pessah de cette année. Attention, ce sont des questions halakhiques très graves, très délicates et très importantes. Donc, je reprends pour le Zoom de Purim aujourd'hui, enfin ce Purim-là. Certains disent non, on ne change rien, la halakha ne change pas, soi-disant, la halakha a toujours changé. Il ne faut pas s'imaginer que Moïse a fait la Purim comme nous. Il n'y avait pas de Purim à son époque, de toute façon. La halakha change tout le temps. Elle se transforme, elle évolue dans le sens neutre du terme. Et donc, pour cette année, la plupart des rabbins ont dit non, interdit, il ne faut pas écouter ni par la radio, ni, enfin, on peut écouter, mais ça ne vaut pas acquittement, ce n'est pas valable pour avoir accompli la mitzvah, il faut aller dans une synagogue ou s'acheter une Megillah, etc. Et le Zoom ne permet pas de la tzet yedachova, de s'acquitter de la mitzvah. Mais il y a une autre école aujourd'hui qui tient compte de cette possibilité que la halakha nous offre d'élaborer des lois ponctuelles pour une situation particulière, quelle qu'elle soit. C'est notre situation aujourd'hui. Et il y en a quelques voix qui ont opté pour cette voie, c'est aussi avec un E, et je ne les citerai pas tous, je ne s'en citerai qu'un seul parce qu'il est plus connu que les autres, c'est le Rabbi Yaakov Ariel, qui est le rabbin de Ramat Gan et qui était aussi, il y a quelques années, candidat au grand rabbinat d'Israël, donc c'est quelqu'un qui est très connu et compétent et sérieux en Israël. Encore que pour les femmes, c'est une autre histoire. Mais pour ce qui est de la lecture de la Megillah, il a considéré que Bishat Atak, dans cette situation particulière, si on n'a pas la possibilité, pour toutes sortes de raisons, on est malade, on a peur d'aller dans des espaces où il y a du monde, etc., quelle que soit la raison qui rend réticent dans le cadre sanitaire d'aujourd'hui, si on ne peut pas aller écouter la Megillah comme on le fait d'habitude, pour cette année-là, le Zoom rend quitte. Je dis bien pour cette année-là. C'est à vous maintenant de choisir la voie que vous voulez. Moi, par honnêteté intellectuelle et halakhique, je répète, je vous donne les deux réponses existantes aujourd'hui. Et un tout dernier point, si vous permettez, la lecture de la Megillah cette année revêt à mes yeux une très, très grande importance, plus que les années précédentes. Car depuis la crise sanitaire du Covid-19, nous, les femmes orthodoxes, nous avons été malmenées par la communauté en France et ailleurs dans le monde, mais je ne parle que de la France. Nous avons été écartés, pour ne pas dire exclus, des synagogues, mais sans le dire, sans le proclamer, sans l'afficher. Mais de facto, quand on voulait s'inscrire pour une liturgie, un Shabbat, ou pour Rosh Hashanah et Kippour, c'était catastrophique, eh bien, on vous disait, quand c'est une femme qui appelle pour s'inscrire, dit, bon, c'est complet. Mais si un homme appelait, eh bien, évidemment, il y avait de la place. Donc, certains rabbins et certains dirigeants ici disent le contraire. Ils m'écoutent sur Zoom, qu'ils me prouvent que ce que je dis n'est pas vrai. Donc, voilà, la place des femmes donc, dans la liturgie cette année s'avère plus importante que jamais. Et de manière générale, la place des femmes dans la liturgie est très importante. Et ne sous-estimez pas ce qui se fait dans le cadre de lecture Sefer et dans tout cadre similaire, parce que ça fait avancer pas seulement la statue des femmes et le cadre liturgique, ça fait avancer notre judaïsme vers un judaïsme éclairé comme il l'a toujours été et depuis des siècles. Nous allons passer maintenant à la lecture elle-même de la Megillah. Nous ne serons pas disposés comme d'habitude, malheureusement, excusez cette gêne visuelle, et les lectrices vont avancer au fur et à mesure de leur
ordre. Hana Ruimi, Ilana Kamoun, qui a fait sa bat mitzvah ici à Lecture Sefer, Sandra Jerusalmi, Lior Toledano, Abital Cohen, Anne Chaz et Karine Usan, c'est la maman du bat mitzvah qui a fait sa bat mitzvah ici, et Sarah Lacombe. Et Aharon Khabib, mille merci à toute l'équipe de Lecture Sefer et tout particulièrement à Sandra Jerusalmi, Avital et Anne Chaz qui ont vraiment porté à bout de bras ce que nous faisons aujourd'hui, et merci à toutes celles que je n'ai pas nommées. Purim Sameach, et on commence la Megillah, la lecture de la Megillah. Comment? Je sais, mais c'est bon, m'asseoir. Est-ce que vous pouvez tenir la Megillah pendant qu'elle dit, s'il vous plaît? Non, vous serez là, vous ne pouvez pas aller plus loin. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש 27 מדינה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו. בהר אותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים 80 ומעט יום. ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך חור. כרפס ותכלת אחוז וחבלבות וארגמן על גליל כסף ועמוד 6 מיטות זהב וכסף על רצפת פאת ושש ודר וסוחרת ואשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות רב כיד המלך והשתייה חדת אין אונס כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. ביום השביעי כטוב לב המלך ביין אמר לי מאומן בי זתה חרבונה ביקתה ואבקתה זתה וקרקס 17 איסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראי ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו. ויאמר המלך לחכמים יודעי העצים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין והקרוב אליו
העיקר שנשת אדמתה תרשיש, מרס מרסנה ממוכן, שיבת שרי פרס ומדי. רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות, כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו, אבתה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. כי יצא דבר המלכה על כל הנשים, להבזות בעליהן בעיניהן, באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא בא. והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי, אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי ביזיון וקצף. אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו, ויכתב בדתי פרס ומדי, ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא, וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן, למגדול ועד קטן. ויטב הדבר בין המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו, ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה כשוך, חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה. ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקפצו את כל נערה בתולה טובת מראה. אל שושן אבירה, אל בית הנשים, אל יד הגיא, צריס המלך שומר הנשים, ונתון תמרוקיהן. והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך ויסכן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש יבין. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויהי אומן את הדסה אסתר בת דודו, כי אין אלה אבהם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ומה תביא ואימה לקחת מרדכי לא לבד. ויהי וישמע דבר המלך ודתו, וביקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא. ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שומר הנשים. ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת 7 הנערות אריות לתת לה מבית המלך, וישוניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ, היות אלה כדעת הנשים 12 חודש, כי כן נמלאו עם מרוקן,
שישה חודשים בשמן המור, ושישה חודשים בבשמים, ובתמרוקי אנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר, יינתן לה לבוא עמה, מבית אנשים עד בית המלך. בערב היא באה, ובבוקר היא שבה את בית אנשים שני אל יד ששגז. סריס המלך שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי מחפץ בה המלך, ונקרא בשם. ובהגיעתו אסתר בת אביחיל בן מרדכי, אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר, הגי סריס המלך שומר אנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו, בחודש העשירי וחודש טבת בשנת 7 למלכותו. ויהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בירושה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר, ונחה על המדינות עשה, ויתן מסת כיד המלך. ובקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך, אין אסתר בגדת מולתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי. ואת מה אמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך כצף בקטן ותרש, שני סריסי המלך משומרי אסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה הגגי, וינשאהו, וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם, ויגידו להמן. לראות יעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חמה, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון וחודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור הוא הגורל לפני המן. מיום ליום ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר.
ויאמר המן ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך ודעותיהם שונות מכל העם ואת דעתי המלך אינם עושים ולמלך אין שווה להניחם אם על המלך טוב ייכתב ליעבדם ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה להביא על גנזי המלך ויסר המלך את טבעתו מעל ידו ויתנה למלך בן עמדת ויתנה להמן בן עמדת ההגגי צורר היהודים ויאמר המלך להמן הכסף נתון לך והעם לעשות בו כטוב בעיניך ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו ויקטב ככל אשר ציווה המן אל החשדר פני המלך ועל הפחות אשר על מדינה ומדינה ועל שרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד ב13 לחודש 12 וחודש אדר ושללם לבוס פתשגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה והמלך והמן ישבו לשתות והעיר שושן נבוכה ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר ויזרק זעקה גדולה ומרה ויבוא עד לפני שער המלך כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו אשר דבר המלך ודתו מגיע אבל גדול ליהודים בצום ובכי ומספד שק ואפר יוצא לרבים ותבואנה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה ותתחלחל המלכה מאוד ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו ולא קיבל ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם ואת פתשגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להרות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה ויבוא התך ויגד לאסתר
את דברי מרדכי. ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו לעמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב בחיה. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודי, כי אם אחרש תחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עלי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותי אצום. כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי, ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר, ככל אשר ציוותה עליו אסתר, ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשא חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב, לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכירות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זח ממנו. וימלא המן אל מרדכי חמה, ויתאפק המן, ויבוא אל ביתו, וישלח ויבוא את אוהביו, את זרש אשתו, ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשת כי מותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך, וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך,
ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמר למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח וייטב, ובוא עם המלך אל המשתה שמח וייטב הדבר לפני המן, ויעש העץ. בלילה הוא נדדה שנה. ויאמר להביא את הזיכרונות דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך. בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך, וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקטנה ותרש, שנס עשה המלך משומרי הסף, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה, ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך מבחצר, והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא, ויבוא המן. ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתן הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפחתמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, וירכבוהו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו ככה יעשה לאיש, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישב מרדכי ישר המלך, והמן נדחף אל ביתו עבד וחפוי ראש. ויספר המן לגרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו. ויאמרו לו חכמיו זרש אשתו, אם מזרע יהודי מרדכי אשר אכילות לנפול לפניו, לא תוכל לו כי נפל תיפול לפניו. עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשית אסתר. ויבוא המלך והמן לשקוט עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר, גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותיעש. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך
אם על המלך טוב, תינתן... אם מצאתי חן בעיניך, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי, ועמי בבקשתי, כי נמתרנו אני ועמי, להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי, כי אין הצעה שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא, אשר מלאו ליבו לעשות כן. ותאמר אסתר, איש צר ואויב המן הרע הזה, והמן נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה עליו הרע מאת המלך. והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך, ויאמר המלך, הגם לכבוש את המלכה אמי בבית. הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך, תלוהו עליו, ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שככה. ביום ההוא נדדה שנת המלך ביום נדדה שנת המלך אחשוורוש אסתר המלכה את בית המן סורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מהו לה. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מהו לה. ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותבך ותתחנן לו להעביר את חטא המן הגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושת המלך לאסתר את השרביט הזהב. ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר, אם על המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך וטוב אני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים מחשבת המן בן המדת ההגגי,
אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איכך אוכל וראיתי ברע אשר ימצא את עמי, ואיכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב ביניכם בשם המלך, וחיתמו בטבעת המלך, כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב. ויקראו סופכי המלך בעת ההיא. בחודש השלישי הוא חודש סיוון, ב23 בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל החשדרפנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש, 27 מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם. ויכתב ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רוכבי הרכש החשטרנים בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה הצרים אותם, טף ונשים ושללם לבוז. ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש, ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר, פת השגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים רוכבי הרכש החשטרנים, יצאו מבוהלים ודחופים מדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת בחור ועטרת זהב וגדולה ותכריך בוץ וארגמן, זעיר שושן צהלה ושמחה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת בחור ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה, צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר. ליהודים הייתה אורה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר, ושמחה וששון בעיקר, ושמחה וששון בעיקר. ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. ובשני
12 חודש הוא חודש אדר. ב13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר השלטו היהודים המה בשונאיהם נכחלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם ואיש לא עמד לפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות והאחשדרפנים והפחות ועושי המלאכה אשר למלך מנשאים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושמו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן ויעשו בשונא ואבדן ויעשו בשונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת עדליה ואת ארידתה ואת פרמשתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת וייזתה 10 איש ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת עדליה ואת ארידתה ואת פרמשתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת וייזתה 10 בני המן בן המדתה צורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת 10 בני המן בשאר מדינות המלך מעשו ומה שאלתך ויינתן לך ומה בקשתך עודו ותעש ותאמר אסתר על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת 10 בני המן יתלו על העץ ויאמר המלך להעשות כן ותינתן דת בשושן ואת 10 בני המן תלו ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נכחלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000 ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב14 בו ועשותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נכחלו ב13 בו וב14 בו ונוח ב15 בו ועשותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים
לאיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן המדת האגגי צורך כל היהודים חשב על היהודים לאבדם והפילפוהו הגורל להומם ולאבדם ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב מה חשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועזעם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזעם ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים אל כל היהודים אל 27 ומאה מדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועזרם דברי הצומות וזעקתם ומה אמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ואיי הים וכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי יופרס כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחד דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. למלכי מדי יופרס כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחד דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. ברוך
אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הרב את ריבנו, ועדן את דיננו, והנוקם את נקמתנו, והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו, והנבחר לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני, הנבחר לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד תכלת מרדכי, תשועתם היית לנצח ותקוותם בכל דור ודור, להודיע שכל קובעך לא יבושו ולא ייכלמו לנצח, כל החוסים בך ארור המן. אשר ביקש לעבדי, ברוך מרדכי היהודי, ארור הזרע ששת מפחידי, ברוך האסתר בעדי, וגם חרבון הזכור לטוב. פורים שמח. Merci à tous et pour les mitzvot. Et qu'on se retrouve dans de bonnes conditions l'année prochaine. J'espère que pour une prochaine, on sera tous en présence. Amen. Attends, je vais aller lui chercher. Je vais la chercher maintenant. Allez-y, Simcha. Allez-y. נקרקו צהלה ושמחה, אותם יחד חלק מרדכי. éloignez-vous. Hana, vous aimez la caméra. חג גדול ליהודים, מסכות רעשנים פירות וריקודים, הבה נריסה רש רש רש, הבה נריסה רש רש רש, הבה נריסה רש רש רש, ברעשנים. Je suis très émue quand je vois les filles elles sont deux là, elles sont deux. Ah oui. Oh, comme c'est gentil.